אוקיי. תגיד לנו מתי האחרון שלו. לא בכל קורה, תעשו איתו. אבל איך אני יכולה להסתכל? לא, תסתכלי ככה, איך שבא לך. מי מתחיל? בואי נתחיל לכם, לא? טוב. זה לא טוב. לא, להתחיל? יאיר היקר. יאיר היקר. יאיר היקר. יאיר היקר. יאיר היקר. אנחנו מקווים שאתה נהנה מאוד בדרום אמריקה, שאתה עושה חיים, ושאתה קונה לנו הרבה מתנות. חסר לך שאתה חוזר בי. אנחנו מתגעגעים אליך הרבה. אנחנו מקווים שתקבל איידס מליידי בוי מקסיקני. מקווים שיפול לך בסנטר. ומקווים שינשוך אותך נחש ארסי בתחת. מקווים שתידקר על ידי חבורה של אנטישמים. ומקווים שתיפול מאיזה צוק, תשבור את עצם הזנב ותצטרך לחזור הביתה. מה יש לך שם שאין לך פה? גם פה יש אוכל טעים. למה אתה צריך עוד סטייקים ארגנטינאיים? או גוארנה מברזיל. מה זה? גוארנה מברזיל? וואי, גוארנה מברזיל. גוארנה מברזיל. גוארנה מברזיל. או פאו די קאז'ו. פאו די קאז'ו. פאו די קאז'ו. פאו די קאז'ו. פה יש חומוס. יאיר. גם פה יש נופים מדהימים בעולם ובנות יפות. ובנות יפות. ובנות יפות. בנות יפות. בנות יפות. בנות יפות. ובנות יפות. ובנות יפות. תחייכי למצלמה. ובנות יפות. רשום לי תחייכי למצלמה. קיצר, תפסיק לעשות שטויות ותחזור כבר הביתה. אוהבים אותך המון. האנשים האלה ששכחת בבית צריכים ללמוד ולעבוד בזמן שאתה חוגג לך בצד השני של העולם. אדיר. יש כאן לא יודע? תחזור כבר הביתה, מה אתה עושה שם? יאיר. יאיר, תחזור הביתה, יאיר, תבוא אלינו. יאיר! יאיר, תחזור. יאיר, תחזור! יאיר, תחזור! יאיר, תחזור! יאיר, תחזור. ותביא לי פאונג'י קז'ו. יאיר, תחזור. הולה, מה נשמע? אתה מתחיל. לוק! זהו, טוב, יאיר, אנחנו חצים לך בבית, כבר עברו כמעט 5 חודשים, אנחנו מאוד מתגעגעים, שלושתנו. תגיד היי ליאיר, איפה יאיר? לא, הוא לא שם. נקווה שלמרות שאתה עושה חיים משוגעים שם, שתחזור אלינו מהר, ומאוד אוהבים אותך. עם האופניים. זוכר את המקום הזה? יאיר, נו, תחזור הביתה. כבר מספיק לטייל ונושאים שתהיה איתנו. כל יום זה יותר קשה, בלעדיך. ואמא לא ישנת בלילות. טוב, מחכים לך עוד פחות מחודשיים. משהו כזה. ואנחנו פה, אנחנו נהיה שם גם. ביי. ביי ביי.